רבנו לימד אותנו שאחד הדברים החשובים ביותר זה שאדם ישתתף עם הכלל ויהיה אכפת לו מכלל המציאות של עם ישראל. אנחנו רואים עכשיו, אנחנו נמצאים בתקופה שעובר צער מאוד גדול, התמודדויות מאוד גדולות, אנחנו בתוך מלחמה, אנחנו עדיין לא ניצחנו במלחמה, לא נגמרה המלחמה, החיילים שלנו נמצאים בחזיתות קשות מאוד, הרבה משפחות שכולות. מה אנחנו יכולים לעשות? רוב עם ישראל לא נמצא בתוך המערכת הביטחון, שיהיה לו השתדלות טבעית. ועם כל זה, יש לנו הרבה מה לעשות. יש לנו עבודה. ואחת הדברים הכי חשובים, אולי אפילו הדבר הכי חשוב בתקופה הזאת, זה שכל אדם יתפלל בשביל עם ישראל. למעשה, אנחנו צריכים היום לברוח אל התפילה. זה טוב שאדם ילך במשך היום. כל רגע שיש לו זמן פנוי, הפסקה בעבודה, בלימודים, אולי אני נמצא בדרכים, כמה שיותר להגיד תהילים, תיקון הכללי, לדבר עם הקדוש ברוך הוא ולכוון שכל תפילותינו וכל התהילים שאנחנו אומרים וכל הפעמים שאנחנו אומרים תיקון הכללי, אנחנו מכוונים את זה בשביל כלל עם ישראל. שהדבר ראשון שהקדוש ברוך הוא ינחם את כל מי שנפגע במאורעות הנוראים. דבר שני שהקדוש ברוך הוא ישמור על החיילים ושיצליח אותם ויחזק אותם באמונה וביטחון, ושלא יקרה שום פגע רע, שום דבר רע לשום חייל ולשום יהודי, לאף אדם בכל מקום. ולבקש הרבה שעם ישראל יזכה לחזור בתשובה שלמה. אחד הדברים החשובים ביותר זה, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא היום, כל יום, קם בכל המרבה, עכשיו הרי זה משובח, שעם ישראל יזכה לחזור בתשובה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.